בפעם הראשונה בתולדות מדינת ישראל ייכנס הבוקר לכלא. אחד הפוליטיקאים החזקים בישראל שהורשע בקבלת שוחד ובשיבוש הליכי משפט. ממש בדקות הקרובות נוכל לראות אותו כאן בשער הכניסה מאחורינו. Olmert, inzwischen 70 Jahre alt, muss wegen Korruption. בבוקר. ההיסטוריה של מדינת ישראל רושמת פרק עגום. בלב כבד מאוד אני מקבל על עצמי את גזר הדין. אין אדם העומד מעל החוק. תודה רבה לכם. המאבטח האישי מלווה אותו עד לכניסה. הדלת נפתחת ואולמרט נכנס פנימה. מי שהיה ראש ממשלת ישראל הופך לאסיר. בניתי בתי ספר, סידרתי מיליארדים לניצולי שואה. ועשינו איזה דבר אחד או שניים מבחינה ביטחונית, שהמשמעויות שלהם מהדדים מקצה העולם ועד קצהו. ומה בסוף זוכרים? שמישהי נותנה 60,000 שח שלא נתנה למישהו שלא קיבל. עשו את חיי, ממו את כל מה שעשיתי כל חיי. אבל אתה יודע שקשה לחשוב עליך כקורבן. אני לא כזה. אני לא חלש. אני לא רוצה להיראות חלש. ואני לא זקוק